שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם, שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. בפרשת דברים אנחנו... שרון, ככה אתה מצלם עם הרובה ברקע. הרובה? זה בכוונה. אני החלטתי שהשבת צריך שיראה פה מבולגן, שנרגיש יותר את החורבן. שרון, בלי תרוצים, היום השישי צריך לסדר על שבת. עם כל הכבוד ליום שישי, היום תשעת הימים, וצריך שנרגיש חורבן. בפרשה משה רבנו מחזק את בני ישראל לקראת הכניסה לארץ, ואומר להם לא לפחד מכלום. אז זה אתה מדבר? למה לא? זה כתוב בפרשה וזה ממש מתאים עכשיו. לא, עכשיו צריך לדבר על חורבן. החורבן את המקדש, הנצרות של עם ישראל, מהחורבן ועד היום. אתה מתעלם מזה? נראה לך שהכל טוב. מה אני אעשה? זה מה שכתוב בפרשה. הנה, תראה. אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו. כי השם אלוקיכם, הוא הנלחם לכם. מוזר, חשבתי שכל הפרשה מדברת על כל החטאים של עם ישראל, שבגללם נשארו 40 שנה במדבר. זה כתוב בתחילת הפרשה. כנראה משה לא סתם מעביר ביקורת. הוא אומר, היו חטאים, הייתה בכייה לדורות, אבל עכשיו יש הזדמנות לתקן. הפעם לא נפחד, הפעם נלחם וניכנס לארץ. אז אין קטע סתם להרגיש חורבן. הרעיון הוא שבסוף נבוא ונתקן. כן, בדיוק. פרשת דברים היא פרשה של תוכחה ושל חיזוק. שני הדברים צריכים לבוא יחד. גם תשעה באב לא יכול לעמוד לבד. צריך לזכור שאפשר לבנות ולתקן. אולי השבת שלפני תשעה באב היא זו שנותנת לנו את התקווה. אז חשוב להיות מודעים למציאות ולהסתכל על כל הרע, אבל בתנאי שזה יהיה מנוע לצמיחה אחר כך, שלא נאבד את החזון. שבת שלום. אז כמו שאמרת מקודם, שבת חזון צריך להיות מסודר. שים את זה במקום. מאיפה אני יודע מה המקום? אז שלי מאתמול בלילה. אך. לא, עכשיו צריך לדבר על חורבן. בית המקדש. כן, בדיוק. שבת, כן, בדיוק. כן, בדיוק.